הלו. מה קורה, מוץ'? אנחנו פה עם עוד מלא חברים, הכל בסדר, אל תדאג הבא. איך נקרא המקום שאתם נמצאים שם? לא יודעת, איך נקרא המקום? רעים. איך? רעים. אתם ממש ממש קרובים לעזה. להסתתח על הרצוע, ידיים על הראש. שכאלה, יורים עליהם טילים באיפה הסיבה. הכל זה אפקטים, נא לא לדאוג. אז היה אחוי שרמוד כאן. יואו, אבל אנחנו לא רוצים למות עכשיו. למה דווקא עכשיו? לא, הוא מפור! איך עוד טוב? נכנסו לנו לבית, לנשמה, ללב.